שלום לכם, אנחנו כאן באליזט על הבוקר עם אסף פז, היינן הראשי של יקב ויטקין, נכון? ובאירוע של טעימה, במקום שאני הכי אוהבת בתל אביב, שזה נקרא בוטיק. אסף, מה שלומך היום? מצוין. אתה יכול קצת להסביר על האירוע, מה אתם עושים? קצת רקע. אז קודם כל, קצת על יקב ויטקין. יקב ויטקין זה יקב שהקמנו במשפחה לפני 12 שנה, ב-2001. אז אני לא היינן הראשי כי יש לנו מעט מקום. אני היינן שיועץ ותואם, והגיס שלי, שנשוי לאחותי, עושה את היין בפועל, ואחותי מנהלת את שנינו כמו כל אישה. אוקיי. והיום אנחנו מתארחים במקום היפה הזה שהחליט לעשות מסורת ולארח יקבים, לעשות מה שנקרא בית פתוח, לתת במה ליקב אחד מסוים ולצוח את כל היינות שלו לטעימה, להכיר אותו לקהל. ומבחינתנו זה הזדמנות נהדרת, כי קודם כל זה מקום שאנחנו מאוד אוהבים, מקום שמפרגן לנו מאוד, אנשים מקסימים שאנחנו מסתדרים איתם מאוד יפה, אז אנחנו נעננו לאתגר ברצון. אני מסכימה איתך, אני מגדירה את המקום הזה כהמקום שלי. אני כל הזמן, באמת, זה המקום שאני יוצאת אליו כשאני רוצה לשתות איזה יין טוב. ואיזה יין אתה חושב שאני מזמינה כל הזמן? פינו נואר. בטוח, וכולם כבר מכירים אותי ויודעים. ויטקין פינו נואר. ויטקין פינו נואר. ואסף, יש לי שאלה אליך, מה עושה יין טוב? קודם כל, אין חוקים. מה שהכי טעים לך זה היין הכי טוב. יכול להיות שאתה תאהב יין שהוא מאוד מאוד יקר, ויכול להיות שאתה תאהב יין שלא קיבל אף מדליה ונמכר ב-20 שקלים בחנויות. יין, בשביל שיהיה טוב, הוא קודם כל צריך להיות מאוזן, זאת אומרת שלא יהיה אף מרכיב בולט מדי. בעיניי יין טוב זה יין גם שהולך טוב עם אוכל. מאוד מאוד חשוב שיין ילך עם אוכל, למעט כמה יינות מאוד מתוקים או מאוד מסוימים שלא הולכים עם אוכל. רוב היין בעיניי זה יין שצריך להיות מתאים, להנות ממנו בזמן הארוחה. ביקב ויטקין אגב, אנחנו לא עושים זנים מקובלים. אנחנו בחרנו ביננות מקומית, לנסות לעשות יין ישראלי. אנחנו לא משתמשים בקברני סוביניון, מרלו, שרדוני, סוביניון בלן. כל היינות שלנו עשויים מהזנים הפחות מוכרים. פינו נואר הוא יחסית הכי מוכר מהזנים שאנחנו עושים. אבל החשיבה שלנו זה לעשות יין מקומי, וחלק מהמקומיות של היין שלנו, שהוא גם מתאים לאוכל המקומי, לאוכל הים תיכוני, שהוא קצת מטובל, שהוא קצת לפעמים עצבני, גם לטמפרמנט של האנשים שצריך להרגיע אותם. ולכן אנחנו עושים גם הרבה יין לבן. וואו. צריכים להרגיע את האנשים. ויין לבן מרגיע יותר מאשר היין האדום? יש, קודם כל, הרבה פעמים כל בן אדם מושפע אחרת מכל יין. אני חושב שיין, ככלל, יין אדום, כששותים אותו הרבה, הוא גורם לנו קצת יותר להירדם מאשר יין לבן. אני חושב שיין לבן, האפקט שלו שהוא מרגיע זה בגלל שהוא קריר ונעים. וואו. אז בארץ שלנו רוב הזמן חם. ולכן רוב הזמן מתאים לשתות יינות קרירים, טעימים, רעננים ומרעננים. וואו, זה מאוד מעניין. עכשיו יש לי עוד שאלה אליך. מה הופך אדם ליינן ואיפה לומדים את זה? קודם כל, כשאומרים יינן, הכוונה לבן אדם שעשה דיפלומה ביין, כמו שלא כל אחד יכול להיות רופא, גם אם הוא יודע לחבוש ולטפל באנשים. באנגלית זה יותר ברור, זה enologist או vintner מול winemaker. winemaker זה כל בן אדם שעושה יין בבית, הוא למד, הוא לא למד, הוא אוטודידקט, הוא למד בספרים, הוא למד באינטרנט. לעומת, או בצרפתית זה אותו דבר, enolog בא מהמילה הלטינית ליין, וזה בן אדם שקיבל דיפלומה, שלמד את העניין באוניברסיטה מסודרת. יש הרבה אנשים שעושים יין נהדר שהם לא למדו. וזה נחמד וזה נפלא, אבל בשביל להיות יינן אני חושב שמצד אחד אתה צריך להיות גם מדויק כדי לבחור את הענבים בצורה טובה ולהקפיד על תהליכי העשייה, בסך הכל זה מוצר מזון שצריכים להקפיד עליו, ומצד שני אתה צריך להיות בן אדם שתהיה לו תשוקה, סקרנות והרבה אהבה למקצוע הזה. וואו, זה מאוד מאוד מעניין. ואפרופו יין, יש לי עוד שאלה אליך. איזה יין אתה ממליץ
לשוטה המתחיל, שוטה בטף כמובן, ולא בטט. לפעמים זה אותו דבר, אבל... קודם כל, זה מאוד משתנה. לרוב האנשים יתחילו עם העיינות היותר מתוקים. כבני אדם אנחנו נמשכים למתוק מילדות, מינקות. אנחנו אוהבים את המתיקות. ולכן עיינות לבנים חצי יבשים, עיינות לבנים מתוקים, עיינות אדומים כלילים מאוד, אנחנו נאהב יותר בהתחלה. אבל כמו כל שריר שמאמנים אותו, גם חוש הטעם שלנו, זה משהו שהוא הולך ומתלמד ומשתפר עם הזמן, ואנחנו נלך ונתקדם מהעיינות האלה לעיינות אחרים. אז לכן, יותר נחמד להתחיל עם עיינות חצי יבשים כמו גבורצטרמינר, כמו אמרלד ריזלינג, כמו ריזלינג מתקתק, ולהמשיך משם הלאה. וואו, באמת? איזה יופי, מעניין. ומה כמות השתייה המומלצת על ידכם? של יין כמובן, ועל ידי הרופאים. השאלה אם אתה רוצה להיות מאוד שמח או מאוד בריא. היום מקובל שגם הרופאים ממליצים וגם רוב האנשים על בין כוס אחת לשתי כוסות ביום, יין לבן, יין אדום, מה שעושה אותך יותר שמח. מן הסתם ליין אדום יש יותר אפקט בריאותי, כי אותם צבעים אדומים ואותה עפיצות או יובש שיש ביין אדום, זה הרבה פעמים אותם חומרים בריאים, אנטי אוקסידנטים, מוני חמצון, שמייחסים להם תכונות מרפאות. אבל בעיניי כל מה שעושה אותך שמח זה טוב. אם משהו גורם לך ליהנות יותר מהארוחה ומהחיים ומרגיע אותך, זה יותר טוב. אבל גם מצד שני לא צריכים להיסחף ולשתות יותר מדי, כי אז זה גם יכול להזיק לגוף שלנו. עודף אלכוהול, כמו עודף של כל דבר, יכול להזיק לכבד, למוח, למערכת העצבים. לא צריכים לשתות בקבוק או שתיים ביום. כוס וכל ארוחה זה נפלא. ואם אנחנו רוצים לשתות יותר, אז כדאי שנמצא נהג תורן שייקח ויחזיר אותנו, או להזמין מונית. בדיוק. אגב, בפקולטה שלמדתי, אני את הלימודי העיננות עשיתי בצרפת, את הדיפלומה בבורדו, היה קורס שלם שנקרא יין ובריאות. אוקיי. מרוב המחקרים שעושים היום על יין ובריאות, ובישראל הרבה חוקרים מצאו שהאפקט הכי גדול של יין לבריאות הוא כשנהנים ממנו בזמן האוכל, או שמשלבים אותו בבישול. כלומר, לעשות, לבשל עם יין וליהנות בזמן ארוחה מכוס יין או מכוס וחצי או משתי כוסות יין כמו שאני עושה, אז זה גם נותן לנו את האפקט של הכיף וגם נותן לנו אפקט מקסימלי מבחינה בריאותית. ואיך זה להיות בעסק משפחתי? כמו כל דבר, יש את הצדדים המאוד מאוד נחמדים וכיפים, ויש את הצדדים שצריכים להיזהר. זה לא עבודה רגילה, זה עבודה שאתה רואה את השותפים שלך גם בארוחת ערב או ביום שישי, סביב שולחן האוכל. אני חושב שהסוד זה לחלק את העבודה בין כל אחד, ושכל אחד ידע מה החוזקות וגם מה החולשות של השני. וכשיש את התקשורת הטובה וכשיש את החלוקה הטובה, זה הרמוניה נפלאה. זה כיף, הראיתי לך קודם את השולחן שאבא שלי עושה מחביות. נכון, אני עוד ראיין אותו. הוא גם משתתף בחגיגה, והוא בעצם ממחזר בצורה הכי יפה את החביות. הוא עושה מהם רהיטים מאוד מאוד יפים. גם עוזר לנו לפנות את עודפי החביות הישנות מהחצר, וגם הרבה מאוד אנשים נהנים מהרהיטים היפים האלה. אוי, איזה יופי. אסף, היה נחמד מאוד. היה לי עונג להיות פה יחד איתך. ולחיים. ואגב, וגם אני צופה באליזט על הבוקר. בוקר טוב לכם. תודה רבה. שלום לכם, אנחנו כאן עם אברהם פז, נכון? ששמעתי שאתה עושה את כל הרהיטים שמה ביקב ויטקין, וזה מהמם. אני הייתי רוצה שתסביר לי קצת על מה אתה עושה, מה העבודה שלך, איך זה נולד את התשוקה הזאת שיש לך לרהיטים. שמעתי שאתה נגר חובבן או משהו כזה, שאתה אוהב את זה, נכון? תספר לי בבקשה. בואי נספר. כן. ובכן, העניין בא אליי כך שכל החיים שלי עבדתי בבניין. מעל 50 שנה. אחד המקצועות והדרכים שנקשרתי אליהם זה היה העץ והנגרות, ומה שעושים מעץ. כאשר יצאתי לפנסיה אחרי 65, הגיל 65, החלטתי שאני חייב לעשות משהו, כי אני איש פעיל וחייב כל הזמן להפעיל את הידיים וגם את הראש לפעמים.
אז מצאתי היות והילדים שלי עוסקים ביין ונשארות המון חביות ללא שימוש, החלטתי שאחרי שהבן שלי הביא לי תמונות של כמה מוצרים שמייצרים, עושים חובבנים מעץ של החביות, החלטתי שהשולחנות זה מטרה מתאימה לי, גם לאפשרויות שלי וגם היכולות שלי. אז הלכתי לכיוון השולחנות, ואני עושה כמה וריאציות, רק פשוט שכחתי להביא את הקטלוג, שאחד הבנים הכין לי את קטלוג של כל המוצרים שאני מייצר, ואני נהנה מכל רגע שאני עושה. וואו, איזה יופי. יש איזה סייט, משהו באינטרנט שאפשר לראות את העבודות שלך? אחד הבנים שלי הבטיח שיכניס את זה, כי אני לא כל כך מתעסק עם המחשבים. אוקיי, אבל אני אחכוך את זה, ואם יש לינק או משהו, אז אני כמובן אשים את זה בתוכנית, כדי שאנשים אחרים יוכלו גם ליהנות מהעבודה שלך ומלראות מהמידע בכלל. אז אברהם, תודה רבה יקר, תודה. שלום לכם, אנחנו כאן באירוע של הטעימה של ינות ויטקין במקום המהמם של הבוטיק, ואת מי אני פוגשת היום? את הד גלבוע, שהוא גם עושה לי סאונד לפעמים, ואני חושב שהוא מהמם, סאונד מהמם. הד, מה העניינים? כל טוב, בלי עין הרע. כל פעם שאני באה לפה, וזה חובה, אני מזמינה את היין הזה, פינו נואר. יקב ויטקין והוא מדהים. אוקיי, okay, יקב ויטקין והוא מדהים. שלום לכם, אנחנו כאן באליזט על הבוקר עם תומר מהבוטיק, המקום שאני מגדירה באמת כהמקום שלי. אני כל הזמן בא לפה, נכון תומר? את נמצאת פה המון, אני חייב להודות, את אחת הלקוחות שאנחנו יותר אוהבים, ותודה לך שאת באה ומפרגנת לנו, באמת כל הכבוד לך. תודה רבה, אני ממש נהנית מכל רגע. יש לי שאלה אליך, תומר. בגלל שהמקום הוא כזה מדהים, ואני באמת באמת חושבת שהוא מאוד מדהים, אני רוצה שתספר קצת על הצופים שלי, על המקום הזה בכלל, שלדעתי זה אחד המדהימים שיש בתל אביב. קודם כל, לקח הרבה זמן עד שהעלינו את הרעיון של דבר שנקרא בוטיק, ובכלל בוטיק יין. המקום פתוח שנתיים וחצי, אבל על הנייר עבדנו עליו קרוב לשנה וחצי. ישבנו עם אדריכלים, ישבנו עם הצוות, ישבנו עם אנשים, גם לגבש את הרעיון, גם לגבש את העיצוב, איך הוא ייראה, איזה אווירה תהיה, איזה מוזיקה תתנגן. אז אני יכול להגיד שזה באמת, זה לא פשוט היום לפתוח עסק שהוא כל כך מורכב. אומנם רק יין, אבל יש בפנים הרבה הרבה דברים שגורמים לזה להיות מורכב ומסובך. זהו, אז אנחנו נמצאים באמצע השכונה, בקינג ג'וט, ובאמת יצא, כמו שאת אומרת, מקום יפה. ומה שעות הפתיחה? אנחנו פתוחים בעצם כל יום משעה 5:30 בערב, ביום שישי משעה 1 בצהריים, ושבת גם משעה 5:30, עד אחרון הלקוחות, לא מגבילים אף אחד, 1-2 בלילה, 3 בלילה. אני יודע שזה מקום מהמם, מעולה, והמקום שאני הכי הכי אוהבת בשביל לבוא ולשתות כוס יין ולהגיש סבבה. ומה הכתובת, תומר? אנחנו נמצאים ברחוב המלך ג'ורג' 83, שזה מטר מהסנטר, מטר מכיכר רבין, מטר מאבן גבירול, ממש מרכז תל אביב. אפשר להתחמק מאיתנו. ותבואו חבר'ה, זה כיף, אני יכולה להגיד. ולחיים, תומר, תודה רבה יקר. תודה. בוקר טוב, גם אני צופה באליזט על הבוקר, בואו לראות אותנו. יופי, בוקר טוב לכם. וגם אני צופה באליזט על הבוקר.